שנה טובה לכל התלמידים, שיהיה לכם בריאות, אושר, הצלחה בלימודים, וכל מה שמאחלים אצלכם שיתגשם. שנה טובה ילדים, תעשו חיים, תעשו ספורט, תהיו שמחים, טובים. שנה טובה לכל התלמידים ותלמידות בעירוני ה'. מורי הפיזיקה מאחלים שנה טובה ורק שמחות. הצלחות, והכי הכי חשוב, שתשימו כל יום בבוקר חיוך על הפנים. תהיה לכם שנה נפלאה, מתוקה, ושתחליטו שאתם מאושרים, אז היא גם תהיה מאושרת, רק שתדעו, היא מקשיבה. שנה טובה. שיהיה לנו רק טוב. תהיה לכם שנה טובה ומתוקה, מלאה וטוב. שנה טובה, שנה מוצלחת, הצלחה רבה בבחירות שלכם, חטיבה עליונה. שנה טובה, מוצלחת, שנה פורייה. מחכים לפגוש אתכם. שנה טובה לכולם, שיהיה לנו שנה כיפית, שפויה, מהממת, כמוכם. תחייכו, תבלו, תצחקו, תצליחו. Love you. שנה טובה לכל התלמידים שלי לכם, שנה נהדרת, שמחה וכיפית. רק תשמחו ותהנו. שנה טובה, רק בריאות, ושיהיה הצלחה, ושיהיה לנו רק טוב, וזהו. תהיו טובים לעצמכם ולאחרים, ובעיקר תהיו בני אדם. המון שנה טובה. שתהיה שנה טובה. שנה מוצלחת, ציונים טובים. בריאות, שמחת חיים ואושר. אני מאחלת לכם שתפרחו ותצליחו ותהיו חברים טובים ותנו הרבה כבוד אחד לשני. אוהבת. הצלחה, שגשוג, שיהיה לכם גם כיף וטוב. אני מאחל לכם שנה פוריה עם התבגרות בכל תחומי החיים ובריאות, רק בריאות. שתהיה לכם שנה טובה ומבורכת, הצלחה בלימודים והכל, והעיקר שתהיו שמחים. שנה טובה. שנה טובה, תלמידים יקרים, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו פה בשבילכם. אני רוצה לאחל שנה טובה לכל צוות עירוני ה', למורים, לתלמידים, למחנכים. תהיה לכם שנה טובה ומתוקה. תהיה לכם שנה טובה, אחלה, מתוקה, ודבש. שנה טובה גם למורים, גם למנהלת, לכל צוות שלנו. תלמידי בית ספר עירוני ה', אני רוצה לאחל לכם שנה טובה בנוסח פיזיקלי. לפי החוק הראשון של ניוטון, אם גוף מתמיד במצבו, הוא ימשיך לנוע בתנועה במהירות קבועה. כך גם אתם. כל עוד לא יופעל עליכם שום כוח חיצוני, אתם תמשיכו להתמיד במצב שלכם. לעומת זאת, אם אתם תתחילו להפעיל כוח, אתם תתחילו להאיץ. וזה מה שאני מאחל לכם, שתתחילו להאיץ. זכרו תמיד שלפי החוק השלישי של ניוטון, מה שאתה נותן זה גם מה שאתה תקבל. אותו דבר גם לגביכם. היחס שתיתנו, המשמעת שלכם, האחריות שתיקחו ללימודים שלכם, ככל שתשקיעו יותר, ככה תקבלו את הכל בחזרה. אז ברוח חוקי ניוטון והפיזיקה, אני מאחל לכולכם שנה טובה ומתוקה. משפחת עירוני A, מורים, תלמידים, הורים, שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה, שנה של בריאות, עשייה, הרבה חוויות במשפחה, עם החברים, בבית הספר. שתיכנסו לכאן כל יום עם חיוך גדול ותצאו עם חיוך גדול יותר. אנחנו פה איתכם, בשבילכם, שיהיה רק טוב. אז שלום לכולם, להורים, לתלמידים, למורים, לכל קהילת עירוניה. אני רוצה לאחל שנה טובה, בריאה ושמחה ועם הרבה הרבה חידושים בעירוניה. שנה טובה.